היי בנות, אז אני רוצה להראות לכם את מה שיצרתי. אני קוראת לו אפקט עננים, כי כל דבר אנחנו ממציאות שמות, הרבה יותר קל לזכור גם כן. זה פשוט מדהים, זה יוצא כל כך יפה. אתן רואות כאן את המשחקים של האור והצל, מה קורה לצבע וההשתקפות שיש למטה. אז יאללה, בואו נתחיל. אנחנו מאמינים ומאמינים בעצם המשחק שלי נובע מלק ג'ל שהוא פנינה. אני משתמשת בשלושה צבעים של בסיס, אני יכולה תמיד להחליף ביניהם. יש כאן את הזהב יותר ואת הפנינה יותר ואת האולטרה יותר. אלו בעצם שלושת הצבעים שאני משחקת בקישוט שראיתם מקודם. עכשיו, הלק ג'ל פנינה, יש אותו כמובן גם בצבעים, סתם בשביל שתבינו, תסתכלו את הסגול, ויש אותו גם בתחלת, ויש אותו בוורוד ובירוק ובכתום. אני דווקא לקחתי, תראו זה מהמם התחלת, אני לקחתי דווקא את הצבעים האלו, כי המשחק יוצא הרבה יותר יפה. אז בואו נתחיל. מה שאני עושה בתור התחלה, מורחת שכבה ראשונה של לק ג'ל לבן. עכשיו, המטרה שלנו כמעט בכל קישוט שאנחנו עושות, כמה שהוא יהיה יפה, בעצם לא לעשות הרבה שכבות על הציפורן, על מנת שהלק ג'ל לא יתקלף. אז אני מורחת רק שכבה אחת של לק ג'ל לבן, גם אם היא יוצאת לכן לא אטומה לחלוטין, עם המשחק הזה שאנחנו מורחות. אני משתדלת תמיד להגיע קצת ליותר אטימות, אבל גם אם זה לא יוצא זה בסדר, כי אנחנו הולכות לשים על זה כמה צבעים. אז שכבה אחת אני מורחת וזה הולך למכונה. אני בחרתי להשתמש בגוונים פסטלים, בתחלת, בוורוד ובסגול. זו בעצם הדוגמה שתהיה לנו למטה. לדוגמה הזו אני משתמשת במכחול הזה, ואני מתחילה לקחת ממש בעדינות צבעים ולפזר אותם. העניין הוא, אני לא צריכה לתת כאן עובי. תמיד אני חושבת על זה שכאן בקצה של הציפורן ללקוחה זה יהיה דק, על מנת שלא יתקלף לה. אז יש לנו בסך הכל שכבה אחת, והמשחקים האלו שאני עושה עם הצבע הם כל כך עדינים שאין מצב שזה יכול לקרות משהו וזה יתקלף מהציפורן. וקצת סגול, גם אם זה אחד על השני, אני פשוט אחר כך משחקת עם המכחול. הצבעים הפסטלים בכלל זה צבעים שעכשיו בקיץ סופר רצים וסופר מבוקשים, כך שגם לנצל את זה לסרטון שהעליתי כאן לגבי האומברה, גם למרוח אותם לבד ללקוחה, גם לעשות את המשחקים לאפקט הזה, ניצול מקסימלי של צבע של ג'ל. עכשיו מה שאני עושה, אני מחברת וממזגת את כל הצבעים ביחד, זה רטוב, וזה כל הכיף בלק ג'ל. שימו לב שפה בסוף כמעט ואין לי ג'ל, כמה שפחות שרמת הסיכון כאן תהיה וזה יתקלף לה. ברגע שהג'ל לא עווה, ולא משנה אם זה הלק עצמו או הקישוט עצמו, ברגע שזה לא עווה, זה לא מועד לפורנות וזה לא מתקלף ללקוחה. ברגע שאני מסיימת, אתם תמיד צוחקות שאתן שומעות את קווי אוטובוס כאן ליד המכון, אבל אין לי שליטה על זה, אז אנחנו נמשיך. ברגע שאני ממזגת את הכל, אני מכניסה את זה למכונה. אני חייבת להגיד לכם שאני יודעת את כל המספרים, את כל הקווים ולאן כל קו אוטובוס מגיע. טוב, תראו איזה מהמם גם ככה בפני עצמו. אז אני מכניסה את זה למכונה לשתי דקות רגיל,
ולאחר מכן אני חוזרת. אחרי שזה יתייבש במכונה, אני מורחת על זה טופות. אלו בעצם שלושת הצבעים שאני עובדת איתם לקישוטים האלו. זה הזהב, וזה הפנינה, וזה האולטרה. ולקישוט הזה אני אקח דווקא את האולטרה, כי הוא פשוט מדהים, והוא משאיר לי שריות של צבעים בכל מיני מקומות, והופך את הקישוט להרבה יותר יפה. אז אני מוציאה את זה מהמכונה, זה התייבש, שמתי טופקוט, עכשיו אני אמרח שכבה אחת, לא צריך כל כך חווה אפילו, את הלק ג'ל הפנינה. וזה הופך את כל הקישוט למשהו פשוט מדהים. עוד טיפונת אני אקח לסוף, כי זה לא הספיק לי, לא הרבה. וזהו. זה הולך למכונה, ומה שנשאר לי לחזור ולשים על זה רק טופקוט, לייבוש. ותראו את ההשתקפות של הצבע. פשוט, פשוט מדהים, מדהים. אז זה יצא מכונת UV, שמתי טופקוט, וככה באמת עשיתי את כולם. אתן יכולות לראות שפה עשיתי אפילו בצבעים יותר כהים, ופה גם טיפה כהה. הפסטלים פשוט הם יוצאים מהממים, פשוט יפים. אני מאוד מקווה שנהנתם ותיצרו המון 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 דברים חדשים ויפים ללקוחות שלכם. תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.